أنا هناء شلعتا، أنا من سخنين، ولدت بسخنين، أنا بنت 31. نخل اليوم أنا عובדת كمنهلة بروجكتים בעמותת אלמנאל. אלמנאל זה עמותה לשילוב והעצמת בעלי הצרכים המיוחדים בחיי החברה, וגם אני רכזת פרויקט שקוראים לו קהילה תומכת לנכים, גם בסכנין. אני התחלתי לפני 5 שנים, לא היה שום דבר כאן. כל הפרויקטים של בעלי המוגבלויות הם היו רדומים, אפילו לא דיברו על זה בעצם. נכון לעכשיו יש לנו יותר מ-400 מבעלי המוגבלויות, נשים וגברים, מסכנין וגם מחוץ לסכנין. אני יודעת שהיותי בחורה עם מגבלה בחברה המסורתית יותר מדי מסובך ויותר מדי דורש לקחת כובעים מגוונים, אבל זה המעניין בעצם, זה המאתגר. אני יודעת שאני אעשה כל מה שאני יכולה, לא רק בשביל הנא', בשביל כל בחורה שתרצה להיות במקום הזה. חשוב לי להגיד לכל אישה, לכל בחורה, גם בהיותה עם מגבלה וגם לא מגבלה, שאנחנו לא צריכים לחכות למישהו שייתן לנו. הזכויות שלנו והמקום המכובד והמקום הראוי, אנחנו נקבל. In everything I see, I believe in angel. When I got the time